פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת כי תבוא, היא הפרשה השלישית מתוך ארבעת הפרשות שקוראים במהלך חודש אלול. פרשת כי תבוא פותחת במצוות הביקורים. והיה כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה, וירשת וישבת בה, ולקחת מראשית כל פרי האדמה אשר תביא מארצך אשר השם אלוקיך נותן לך, ושמת בטנה, והלכת אל המקום אשר יבחר השם אלוקיך לשכן שמו שם. מצוות הביקורים הייתה מצווה מיוחדת מאוד. הרמב״ם, חז"ל במשנה במסכת ביקורים, מציינים את המצווה הזאת שנעשתה ברוב עם ובשמחה גדולה. כך כתוב בחז"ל: היו מתכנסים כל האנשים שהיה להם ביקורים, היו מתכנסים ביחד, היה חליל מכה לפניהם, היה שור שהולך לפניהם, השור היה, קרנותיו היו מצופים זהב, כל הדרך הם היו שרים: שמחתי באומרים לי בית השם נלך. וכך המצווה הזאת נעשתה בשמחה באופן מיוחד. מה מונח במצוות הביקורים? מה זה מצוות הביקורים? על כך דיברנו בשנים עברו. מי שירצה, יש את זה ממש בשיחות, איזה ארבע או חמש שיחות שדיברנו על מצוות הביקורים. אנחנו לא נעסוק היום במצוות הביקורים. אבל בחז"ל, בגמרא במסכת תענית, בדף כ"ח, מספרת הגמרא סיפור. אומרת הגמרא: פעם אחת גזרה המלכות גזרה על ישראל שלא יביאו עצים למערכה ושלא יביאו ביקורים לירושלים. המלכות גזרה גזירה על שני דברים: לא להביא עצים למערכה ולא להביא ביקורים לירושלים. מה הם עשו כדי לאכוף את הגזרה הזאת? הושיבו פוזדאות על הדרכים, הושיבו שומרים על הדרכים, כדרך שהושיב ירובעם בן נבט שלא יעלו ישראל לרגל. מי שזוכר, דיברנו בשבוע שעבר על ירובעם בן נבט. הוא לא רצה שעם ישראל יעלו לרגל כדי שיראו את רחבעם בן שלמה יושב בעזרה, או שהם לא רצו, או שלא רצה ירובעם בן נבט שיראו את רחבעם בן שלמה קורא בספר התורה את פרשת ההקל. אז הוא חסם את המעברים לירושלים. אותו דבר עשו היוונים, הם שמו שמירה על הדרכים כדי שלא יוכלו לעלות לירושלים. מה עשו הכשרים ויראי החטא שבאותו דור? הביאו סלי ביקורים וחיפום בקציעות. קציעות, הכוונה לתאנים יבשות, כדי שלא יראו שמתחת לתאנים היבשות ישנם כל הביקורים מונחים. ונטלום לירושלים ואלי על כתפיהם. אלי זה כלי שבו קודשים את הקציעות. האלי היה להם על הכתף. כיוון שהגיעו אצל פוזדאות, הגיעו לשמירה, למעבר הדרכים שהעמידו היוונים, שאלו אותם היוונים: להיכן אתם הולכים? אמרו להם: לעשות עיגולי דבלה. אנחנו עולים לעשות עיגולי דבלה במכתשת שלפנינו ובאלי שעל כתפינו. יש להם תירוץ, יש להם את המכשיר שקוטש את התאנים, אז הם אלה, הם יכולים לעשות עם זה. כיוון שעברו מהם יתרום בסלים, נתנו להם לעבור, אחרי שהם עברו, הם פשוט הוציאו את התאנים היבשות, רננו את הסלים של הביקורים וסידרו אותם מחדש והביאו את הביקורים לירושלים. ממשיכה הגמרא ואומרת: פעם אחת גזרה המלכות גזרה על ישראל שלא יביאו עצים למערכה. אותה גזירה, כשם שלא נתנו להביא ביקורים, לא נתנו להביא עצים למערכה, והושיבו פרוזדאות על הדרכים, כדרך שהושיב ירובעם בן נבט, שלא יעלו לרגל. מה עשו יראי החטא שבאותו דור? הביאו גזריהם ועשו סולמות. היה להם גזרי עצים, הלכו ועשו מזה סולמות. עשו מזה סולמות, הניחו את הסולם על הכתפיים, והלכו להם לירושלים. כיוון שהגיעו אצל הפרוזדאות, הגיעו למעבר דרכים, שואלים אותם השומרים: מה זה? אמרו להם: אנחנו הולכים להביא גוזלים מהשובח שנמצא לפנינו.
בוא רחוק, יש פה שדה, יש שם ברוך השם מלא גוזלים, והסולמות האלה כדי לטפס. מצאו פעם אחת גנב על מרזף, שאלו אותו מה עושה שם, הוא אומר, הוא עושה שילוח הקן. אותו דבר, אמרו להם, מה זה הסולם? הסולם הזה אומר, כדי להוריד גוזלים מהעץ. טוב, נתנו להם לעבור, כיוון שעברו מהם, פרקום והביאום, ואלום לירושלים. פרקו את הסולם, היה להם גזרי עצים, עם הגזרי עצים עלו לירושלים. ועליהם, ועל כיוצא בהם הוא אומר, זכר צדיק לברכה. על האנשים האלה ועל כיוצא בהם נאמר, זכר צדיק לברכה. בא מהרש"ו בחידושי אגדות, מסכת תענית, דף כ"ח, ושואל שאלה, יש ליתן טעם, מה רצו היוונים לגזור דווקא על שני דברים הללו? מה התלבשו היוונים על ביקורים ועצים למערכה? לפי ששני הדברים האלו מביאים אותם בשמחה. שני הדברים האלה היו מקיימים את המצוות האלה בשמחה. כקורבן עצים, כל אחד שהביא קורבן עצים היה מביא איתו קורבן שלמים, והיו עושים אותו, אותו בן אדם היה עושה שמחה ויום טוב, וכן ביקורים היו מביאים בשמחה. כמו ששנינו בסוף פרק ב' הביקורים, החליל היה מכה לפניהם. על כן גזרה מלכות יוון לבטל מהם השמחה. והיה זה בבית שני, שידם הייתה תקיפה עלינו, כדאמרינן בפרק כמה דעבודה זרה, 180 שנה קודם שנחרב הבית, פשטה מלכות יוון ולא היה להם יד לבטל עבודת הקורבן שבירושלים, אבל מחוץ לירושלים, על הדרכים, רצו לבטל בדברים האלו לגמרי. אומר לך המהרש"ו, אתה יודע למה רצו לבטל? כיוון שהם רצו למנוע את העבודה בירושלים, עדיין לא הייתה להם אחיזה בירושלים, כי אם הייתה להם אחיזה בירושלים אז היו נועלים את בית המקדש לגמרי, בירושלים עדיין לא הייתה להם אחיזה, אז הם חסמו את הדרכים לירושלים. מה הייתה המטרה? למנוע שתי עבודות שהיו עושים אותן בשמחה, ביקורים וקורבן עצים. כל מי שקורא את המהרש"ו הזה וקורא את הגמרא הזאת שואל את עצמו, מה הרווח הגדול? מה הרעיון של היוונים שהם רצו לבנות, למנוע מעם ישראל קיום מצווה בשמחה? מילא תגיד, היו מונעים הבאת קורבנות, אין יותר קורבנות, היו מונעים הבאת שמן לירושלים, לא מדליקים יותר את הנרות. אבל בסך הכל מנעו שני מצוות שעושים אותן בשמחה. מה המיוחד בזה שדווקא את המצוות האלה רצו היוונים לנתק מעם ישראל? זו השאלה, אנחנו נחזור אליה בעזרת השם בעוד שעה ועשר דקות. אנחנו בעזרת השם נפליג למחוזות אחרים, ורק בסיומה של שעה נגיע לרעיון הזה. בפרשה שלנו פותחת במצוות ביקורים, מצווה שנעשתה בשמחה, כמו שאומר המהרש"ו, היה חליל מכה בפניהם. חוץ מזה, יש בפרשה הזאת, מיד לאחר מצוות הביקורים, יש בפרשה הזאת את הנושא של וידוי מעשר. וידוי מעשר אומרת התורה, כי תכלה לעשר את כל מעשר תבואתך בשנה השלישית, שנת המעשר, ונתת ללוי, לגר, ליתום ולאלמנה, ואכלו בשעריך ושבעו. ואמרת לפני השם אלוקיך, ביארתי הקודש מן הבית, וגם נתתיו ללוי, לגר, ליתום ולאלמנה, ככל מצוותך אשר ציוויתני. לא עברתי ממצוותיך ולא שכחתי. לא אכלתי בעוני ממנו, ולא ביארתי ממנו בטמא, ולא נתתי ממנו למת, שמעתי בקול השם אלוקי. עשיתי ככל אשר ציוויתני. שואל רש"י, מה זה עשיתי ככל אשר ציוויתני? אומר רש"י בשם הספרי, שמחתי ושימחתי אחרים. עשיתי כמו שציווית אותי. מה ציווית אותי? לשמוח באכילת מעשר שני ולשמח אחרים באכילת מעשר שני. כל מי שקורא את הרש"י הזה מיד שואל את עצמו שאלה, איפה מצאת מצוות השמחה במעשר שני? לא מצאת, אין ציווי על עשיית שמחה במעשר שני. מה המיוחד שבמצווה הזאת נאמר בה, שמחתי ושימחתי אחרים? השאלה הזאת מתעצמת, רק קודם כל נקדים הקדמה קצרה. אומר במקום, אומר הכלי יקר במקום, שלכן אחרי שהוא אומר, שמחתי ושימחתי אחרים, מה אחרי זה הוא אומר? השקיפה ממעון קודשך מן השמיים.
שואל הכלי יקר, מעון זה רק אחד מתוך שבעת הריקים. בשמיים יש שבעה ריקים. למה אומר השקיפה ממעון קודשך? למה הוא לא אומר השקיפה מחלון קודשך, מבילון קודשך? למה דווקא את המעון הוא בוחר? אומר הכלי יקר, היות ומצוות מעשר שני, עשיתי ככל אשר ציוויתני, שמחתי ושימחתי אחרים, המקום שנקרא מעון הוא המקום שבו שמחים בשמיים. ככה אנחנו אומרים בברכת המזון אצל חתנים, שהשמחה במעונו. מה זה שמחה במעונו? מקור השמחה במעון. אז אם קיימתי מצוות מעשר שני ועשיתי את זה בשמחו, שמחתי ושימחתי אחרים, אם שמחתי ושימחתי אחרים, אני מבקש מהקדוש ברוך הוא, השקיפה ממעון קודשך, מהמקום שבו אתה שמח, שהשמחו במעונוי, מזה אני מבקש ששם הקדוש ברוך הוא ישקיף עליי כל השקפה בשלילה, חוץ מהשקפה זו שבחיוב. השאלה מתעצמת לאור מה שחז"ל אומרים בגמרא במסכת בבא בתרא בדף כ"א. אני לא יודע אם הגיעו לזה בדף היום, היא עוד לא, אני לא יודע איפה אוחזים. עוד לא. טוב, עוד כמה ימים, את השבוע הבא כבר יהיו שם. בגמרא במסכת בבא בתרא בדף כ"א אומרים חז"ל על פסוק שמופיע בפרשה שראה לגבי מעשר שני. כתוב במעשר שני, פרשה שראה, למען תלמד ליראה את השם אלוקיך כל הימים. אומרת הגמרא, אומר רב יהודה אומר רב, ברם זכור אותו האיש לטוב ויהושע בן גם לשמו, שאלמלא הוא נשתכחה תורה מישראל. שבתחילה מי שיש לו אב מלמדו, שנאמר ושיננתם לבניך, ומי שאין לו אב לא היה למד תורה. התקינו שמושיבים מלמדי תינוקות בירושלים. למה בירושלים? שואלת הגמורה, מהי דרוש? אומרת הגמורה, שנאמר, כי מציון תצא תורה. שואל תוספות, ולמה דווקא בירושלים? אומר תוספות, לפי שהיה רואה קדושה גדולה, וכהנים עוסקים בעבודה, היה מכוון ליבו יותר ליראת שמיים וללמוד תורה. כדי דרשינן בספרי, למען תלמד ליראה, גדול מעשר שני שמביא לידי תלמוד. אז מה מעשר שני? לומדים חז"ל למען תלמד לירו, זה מעשר שני. מעשר שני שאוכלים אותו בירושלים מקבלים יראה. מקבלים יראה ממעשר שני, וכאן אומר רש"י בשם הספרי, עשיתי ככל אשר ציוויתני, שמחתי ושימחתי אחרים. איך זה מסתדר ביחד? פה רש"י אומר, עשיתי ככל אשר ציוויתני, שמחתי ושימחתי אחרים. ופה באה הגמרא ואומרת, למען תלמד ליראה, שמעשר שני מביא אותך לעירו. מצד אחד הוא אומר, שמחתי ושימחתי אחרים. מצד שני הוא אומר, שמעשר שני מביא עירו. אז תחליט, האם אתה מביא לך שמחה או מביא לך יראה? כדי להבין את יסודם של דברים, נעמוד על עוד נושא של שמחה שמופיע כאן בפרשת כי טוב. לא נזכיר אותו רק פשוט על קצה המזלג. לאחר שהקדוש ברוך הוא מצווה להקים אבנים לפני הרגריזים והריבל ולסוד אותם בסיד, הוא מצווה לבנות שם מזבח, וזבחת שלמים ואכלת שם ושמחת לפני השם אלוקיך. שואל הספורנו, על מה השמחה הגדולה? אומר הספורנו, על שתיכנס עמו לברית בהר גריזים והריבל. הברית שנחרטת בין ישראל לבין הקדוש ברוך הוא בהר גריזים והריבל צריכה להביא שמחה. אומר הקדוש ברוך הוא לבנות מזבח, ובמזבח הזה להקריב שלמים ולשמוח. במה אנחנו שמחים? שמחים בעזרת השם בכריתת הברית. בסופה של הפרשה, לאחר 100 קללות חסר שתיים שכתובים בפרשה הזאת, פרשס כי טובוי, אומרת התורה, למה אתה מקבל 100 קללות חסר שתיים? על איזה אבון? אומרת התורה, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב מרוב כל. 100 קללות חסר שתיים, יש 100, אבל שניים לא מפורשות, שנאמר גם כל חולי וכל מכה אשר לא כתובים בספר התורה הזה. 100 קללות, על מה? תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה. כל אחד שקורא את הפסוק הזה מיד עומד ושואל את עצמו שאלה, איפה כתוב בתורה שצריכים להיות בשמחה? איפה כתוב שאדם צריך לקיים מצוות בשמחה? אין כזה פסוק בתורה.
יש מצווה ושמחת בחגיך, בחג הסוכות. יש מצווה לשמוח באכילת שלמים. אבל לשמוח בקיום כל המצוות כולם, לא מצאנו. ואהבת את השם אלוקיך, זה אבס השם. יש מצווה לאהוב אותו. אבל לשמוח בקיום המצוות, לכאורה לא מצאנו פסוק שמצווה על עניין השמחה. מה? תהילים, בסדר, תהילים אני יודע. אתה אומר את זה כל יום במזמור לתודה. זה בסדר גמור. אבל בתורה, שהתורה אומרת לך, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה, משמע שצריך להיות ציווי על שמחה. לא מצאנו מקום בתורה שיש בו ציווי על שמחה. לא מצאנו. לא רק שלא מצאנו, כולנו מכירים פסוקים שמופיעים בספר נחמיה. בספר נחמיה, אולי נקדים לזה הקדמה, כתוב בגמרא במסכת מגילה, עזרא הסופר תיקן להם לישראל שיהיו קוראים את הקללות שבמשנה תורה קודם לראש השנה. בתקופתו של עזרא קראו את ספר התורה במהלך 3 שנים. לא כמו השעה שאנחנו קוראים את ספר התורה בשנה אחת, אנחנו קוראים את זה 3 שנים. אז מה עשה? עזרא הסופר אמר שבת, 2 שבתות לפני ראש השנה, תוציאו ספר תורה ותקראו בספר התורה קללות. היו מוציאים מהאחד ספר תורה, קוראים בו רק את 100 קללות, וזהו. מה הסיבה? אומרת הגמרא, כדי שתכלה שנה וקללותיה. תכלה שנה וקללותיה, כך אומרים בפיוט אחות קטנה. תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. זה הפיוט האחרון שאומרים בכל שנה. עזרא הסופר עצמו, בראש השנה, תפתחו ספר נחמיה בפרק ח', עזרא הסופר מוציא את כל עם ישראל לרחוב, על הבמה, קורא בפניהם, מוציא ספר תורה, וקורא בפניהם קללות בראש השנה. ראש השנה. אנשים מפחדים מכל דבר שזז בראש השנה. כל דיס של מנהג בראש השנה. תפוח בדבש וגזר גמדי ורוביה וסילקה וקרתי. סימן הטבע. שיהיה ברוך השם, אם הוא לא מצליח להשיג ראש של כבש, הלך עליו. השנה נגמרה, אין שנה, אין ראש של כבש. היום אני בא לאיזה שיעור באיזשהו מקום, אני שומע אחד אומר לשני, אומר, תשמע, לא היה ריאות באטליז. לא היה ריאות. אולי אתה יודע איפה משיגים ריאות. חשבתי, הוא צריך לעבור השתלה. אומר לו, שמה אתה צריך ריאות? הוא אומר, מה? ראש השנה בלי ריאות? אמרת לו, מה, זה משהו חדש? כן, אומר, אנחנו נוהגים לאכול ריאות בראש השנה. שמעתם מדי פעם? מה? פרסים. כן. שיהיה אבונותינו קלה כריאה? יופי. הוא לא אמר לי אבונותינו. שתהיה שנתנו קלה כריאה. וואלה. למדתי דבר חדש. שיהיה שנתנו... מי? כף החיים מביא? בן פורת יוסף. טוב. בסדר גמור. הוא מביא מנה כף החיים. לא ידעתי. לפני 2 שנים. בשיעור שלי בראשון הביא ליהודי אחד לסרדינים, הוא אומר, כבוד הרב, שיהיה לך לראש השנה. לא, מה זה? הוא אומר, תגיד, יהי רצון שיסור הדין. זה סרדין, שיסור הדין. טוב. כל אחד עם המנהגים שלו. לא ניכנס. אני אומר, סיפרתי לכם פעם פה את הסיפור עם האננס, בטח אתם זוכרים. אבל לא משנה. בקיצור, אדם אחד, קורא לו משהו בראש השנה, הוא כל השנה מבואס, הוא לא יודע מה קרה לו. אם סימן הטבע, ההתחלה של השנה זה סימן טוב לכל השנה, גמרנו. אם חס וקרילה לא הלך לו, הוא לא מצליח להשיג גזר גמדי, הוא לא יודע מה הולך להיות איתו. הוא כל השנה בחרדות. לא אכלתי גזר. סרדין זה מהבן ישחי. אז סרדין גם מהבן ישחי? לאכול סרדין, בן פורת יוסף. טוב, אני הולך ללמוד את הבן ישחי בלי נדר. הולך להיות שולחן אחר בראש השנה. יש עוד דברים. תגיד לי, אננס גם כתוב? לב טוב גם. כבד יש גם? כבד קצוץ אין? טוב. בסדר, כל אחד והמנהגים שלו, לא ניכנס, ברוך השם, מנהגי ישראל יפים, ברוך השם. ספר לכם את הסיפור, אם כבר מזכירים, ספר לכם סיפור. תשמעו מה זה כוחו של מנהג.
לפני כמה שנים, ערב ראש השנה, הלכתי לאיזה חנות ירקות לקנות משהו. נכנס לקנות, אני רואה אברך מתנשף. ככה מגיע בנשיפות. מה לו, מה קרה? עשית ג'וגינג? 1:30 ערב ראש השנה, מה, אתה רוצה התעמלות? לא! הוא אומר למוכר, יש לך אננס! אננס! שאלת לו, מה זה? כף החיים? מה אננס? מה קרה? לא אומר, זה מנהג במשפחה שלנו, אוכלים אננס, שכחתי לקנות. שואל את המוכר, יש לך אננס? אומר, כן. כמה עולה? 50 שקל. 50 שקל לפני 8 שנים, המון כסף, המון כסף. ראש של אננס, באמת היה ראש שנהיה לראש ולא זנב, היה אפשר לומר על זה. כזה ראש. טוב, אני שואל אותו, תגיד לי, מה פתאום אתה אוכל אננס? הוא אומר, אצלנו במשפחה, אמא שלי הביא את זה מאבא שלה, לא יודע מאיפה הוא בא. הוא אומר, כתוב בגמרא, אומרת הגמרא, רואה תת בחלום, יצפה לטובה. מי שרואה נון בחלום, אומרת הגמרא, ניסים יעשו לו. מי שרואה שני נונים בחלום, ניסי ניסים יעשו לו. אנחנו אוכלים אננס ואומרים, יהי רצון שניסי ניסים יעשו לנו. יופי, יש מנהג טוב, כמעט שכנע אותי לקנות אננס. אני יושב עד שהוא שוקל שם את הדברים, אני אומר לו, תשמע חביבי, יש לי בשבילך פתרון. צלצל 1-800-394-747, קופת העיר, תתרום 48 שקל. אומר לי, למה? אמרת לו, אתה יוצא בשתי שקל, לא צריך לבזבז 50. אומר לי, למה? אמרת לו, בשתי שקל אתה קונה בננה. גם בזה יש שני נונים. אם אתה מחפש נונים, למה 50 שקל? בשתי שקל יש לך ראש של בננה, נגמר הסיפור. עם הקליפה. בקיצור, כל אחד עם סימן התו, כל אחד עם מנהג טוב, הכל שיהיה טוב. הולך עזרא הסופר בראש השנה, ומה עושה? מוציא ספר תורה וקורא בפניהם את הכללות שבמשנה תורה. עם ישראל, כללות בראש השנה, נגמר השנה. התחילו העם בוכים, נכנסו לעיצבון. בא אליהם נחמיה, אומר, רבותיי, לא להתעצב היום, לא לבכות. לכו אכלו משמנים ושתו ממתקים ושילחו מנות, כי קדוש היום לאדוננו. אתם יודעים מה זה ראש השנה? למה הוא אומר להם? כי חדוות השם ימאוסכם. תהיו בשמחה, חדוות השם זה המעוז שלנו בראש השנה. אתה קורא את הפסוקים בנחמיה, אתה שואל את עצמך, מה הוא רוצה? מה הוא רוצה? אתה רוצה להפחיד אותם? הפחדת. השגת את המטרה, כולם בוכים. כולם בכו, אומר, לא לבכות, תתחילו לשמוח, היום זה יום של שמחה. אז בשביל מה הפחדת אותנו? בשביל מה הפחדת אותנו? רצית לבדוק אם שק הדמעות עובד? בשביל מה? כולם בוכים, אומר, לא לבכות, עכשיו לשמוח, אדוות השם עושכם, מה זה? מצד אחד ככה, מצד אחד ככה, מה רוצים מאיתנו? האמת היא שראש השנה הוא יום מפחיד. אתם אומרים את זה בפיוט שכתב רבי אמנון ממגנצא, הוא נתן את תוקף קדושת היום, כי הוא נורא והיום. ראש השנה הוא יום מפחיד. הוא נורא והיום, אפילו מלאכים, אומר רבי אמנון ממגנצא, ומלאכים יחפזון וכילה ועדה יוחזון ויאמרו, הנה יום הדין. לבכות על כל צבא מרום בדין. יום הדין. מצד אחד הוא יום הדין, ומצד אחד הוא מורה בפחד, אבל כותב הטור, בסימן תקפ"א, כותב הטור, כי מי גוי גדול אשר לא אלוקים קרובים אליו כהשם אלוקינו. רב חנינא ורבי יהושע אומרים, איזה אומה כאומה זו שיודעת אופייה של אלוקיה, שמנהגו של עולם, אדם שיש לו דין לובש שחורים ומתעטף שחורים ומגדל זקנו ואינו חותך ציפורנה. אדם שיודע שמי יודע השופט הולך לגזור עליו, אז הוא מגדל זקן, הוא נראה טרוט עיניים, הוא כל הלילה לא ישן, הוא נראה כולו בחרדה עצומה. אבל עם ישראל אינו כן. לובשים לבנים ומתעטפים לבנים ומגלחים זקנם ומחתכים ציפורניהם ואוכלים ושותים ושמחים בראש השנה. לפי שיודעים שהקדוש ברוך הוא יעשה להם נס, לפי כך נוהגים לספר ולכבס בערב ראש השנה. דברי הטור להלכה. אז הטור כותב לך, אוכלים
ושותים ושמחים. שמחים בראש השנה, שואלים על החטא אשרת הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, למה לא אומרים הלל בראש השנה? זה הרי חג. מה הקדוש ברוך הוא אומר תשובה? ספרי חיים וספרי מתים פתוחים לפניי, ואתם רוצים לומר שירה? מלאכי השרת לא יודעים שספרי חיים וספרי מתים פתוחים? הם הרי מביאים את הספרים. פסוק שמופיע בספר איוב, ויהי היום ויבואו בני האלוקים להתייצב על השם, ויבוא גם השטן בתוכם. אומר הזוהר, ויהי היום, זהו ראש השנה, ויבואו בני האלוקים אל המלאכים שמסנגרים עלינו, ויבוא גם השטן בתוכם לקטרג. המלאכים מביאים את הספרים, הם יודעים שיש ספרי חיים וספרי מתים, ומבחינתם צריך להגיד הלל. הקדוש ברוך אומר להם, רבותיי, הלל לא. ספרי חיים וספרי מתים פתוחים, אל תגידו הלל. אז מה היה ההווה אמינא של מלאכי השרת? הם הרגישו שצריך להגיד הלל. איך אתה יכול להגיד הלל כשאתה יודע שחותמים בן אדם למוות? בשמיים חותמים למוות, איך אתה יכול להגיד הלל? אצל המלאכים זה לא סתירה, הם לא מבינים שזה סתירה. מבחינתם היום טוב שישנו בשמיים בראש השונה, צריך להגיד הלל. הקדוש ברוך הוא אמר למלאכים, אתם אל תגידו הלל. הדברים לכאורה צריכים הבנה מה נעשה כאן, כי הרמב״ם כותב בהלכות חנוכה, ראש השונה ויום הכיפורים אין בהם הלל, לפי שהם ימי תשובה וירו ופחד, ולא ימי שמחו יתרו. כך כותב הרמב״ם. הימים האלה הם ימים של יירו, זה לא ימי שמחו, כותב הרמב״ם. הרמב״ם רק מדגיש לא ימי שמחו יתרו. מה כתוב כאן? כדי להבין מה כתוב כאן, אנחנו צריכים טיפה להיכנס לעומק דברי רבותינו במצוות השמחה, ואז נבין במה מדובר כאן באבוידה שלנו עד ראש השונה. אומר דוד המלך, מופיע בתנא דאליהו רבה באות ג', אני יראתי מתוך שמחתי ושמחתי מתוך יראתי ואהבתי עלתה על כולם. אומר דוד המלך, צריך לדעת לשלב את הדברים. השילוב הזה, יראתי מתוך שמחתי, מתוך השמחה שלי אני ירא, ושמחתי מתוך יראתי ואהבתי עלתה על כולם. דוד המלך אומר אותו דבר, פסוק בתהילים, עבדו את השם בשמחו וגילו ברעודו. אומר רב נחמן בר יצחק, מראה במסכת ברכות דף למד, מי וגילו ברעודו? אומר רב עדה בר מסנה אומרו, ובמוקו עם גילו שם תהה רעודו. צריך לשלב את הדברים, גילה עם רעדה ביחד. איך יכולים לשלב את הדברים? תגיד לבן אדם שפוחד, אומר לו, תשמע, עכשיו תשמח. אין מציאות כזאת. יש מציאות כזאת, בן אדם נמצא בחרדת מוות, אומר, תשמע, אני לא יודע, יכול להיות שיש לך, מי יודע, איזה מחלה נוראה, אבל כדאי לך עכשיו לשמוח. שמחה זה לא קפיץ. קפיץ כאלה של אנשים שקופצים כל הזמן, זה לא שמחה, זה סתם התעמלות. אין בזה שום דבר. אתה רואה אנשים קופצים, יש להם מוזיקה, הם קופצים, זה שום דבר. זה לא שמחה אמיתית, שמחה אמיתית צריכה לבוא מבפנים. היה בעל אחד אומר לאשתו, אשתו, האישה אומרת לבעל, תעשה טובה, תביא הביתה לצהריים מוקפצים. אז הוא תפס שני נחנחים, הביא אותם הביתה, איזה מוקפצים, הוא אומר. צריך לדעת, שמחה לקפוץ זה שום דבר לא. שמחה צריכה להיות שמחה פנימית, דבר שהוא מובנה בלב של האדם. מה זה המושג הזה? יראתי מתוך שמחתי, שמחתי מתוך יראתי. גילו ברעודו. לרעוד ולשמוח, איך הדברים האלה משתלבים ביחד. רבנו בחיי, בפרשס כיסובוי, על הפסוק תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה, כותב רבנו בחיי, יאשימהו הכתוב בעובדו את השם יתברך, ולא הייתה העבודה בשמחה, לפי שחייב האדם על השמחה בהתעסקו במצוות. והשמחה במעשה המצווה, מצווה בפני עצמה, מלבד השכר שיש לו על המצווה. יש לו שכר על השמחה. ועל כן יעניש למי שעובד עבודת המצווה שלא עשה בשמחה, ולכן צריך שיעשה אדם המצוות בשמחה ובכוונה שלמה. רבנו בחיי מביא לזה ראיה מדברי מדרש שמופיע ברות.
אומר המדרש, אילו היה יודע ראובן שהקדוש ברוך הוא מכתיב עליו, וישמע ראובן ויצילהו מידם, בכתפו היה מוליכו אצל אביו. אילו ידע אהרון שהקדוש ברוך הוא מכתיב עליו ורעך ושמח בליבו, בתופים ובמחולות היה יוצא לקראתו. אילו היה יודע בועז שהקדוש ברוך הוא מכתיב עליו, ותאכל ותשבע ותותר, עגלים פתומים היה מאכילה. כל מי שקורא את המדרש הזה לא מבין מה רוצה רבנו בחיי. המדרש הזה הוא מדרש פליאה. למה הוא מדרש פליאה? המדרש אומר לנו, אם ראובן היה יודע שהתורה תכתוב עליו, אם אהרון היה יודע, אם בועז, הם היו עושים אחרת. מה זאת אומרת היו עושים אחרת? מה, הם עושים את המצוות שלהם רק על פי מה שיכתבו עליהם? אתה יכול להגיד על ראובן, אם הוא היה יודע שיכתבו עליו, היה עושה אחרת? אין דבר כזה. אתה מדבר פה על ענקי הדורות. ראובן, אהרון, בועז, עליהם אתה אומר, אם היו יודעים שכותבים עליהם, הם היו עושים אחרת. זה טוב לפוליטיקאים. פוליטיקאים, אתה אומר לו, תשמע, תעשה טובה, אומר לך, לא, אין לי זמן. תשמע, תעשה טובה, אני אתן לך מודעה בעיתון. הוא עושה. זהו. הבטחתי לפרסם ונושעתי. פרסמתי שהוא עשה כך וכך, קיבלתי ישועה. לא יכול להיות אצל ראובן והארון ובויאז. אילו ידע, הם היו עושים אחרת. מה זה עושים אחרת? אומר שם היפה ענף במדרש ברות. מה פירוש הדבר אם היו יודעים? אם הם היו יודעים שהמעשה שלהם ילמד לדורות, לא בגלל שהם היו עושים אותו אחרת. הם לא חשבו שהמעשה שלהם ייבחן לדורות ויכתב לתורה, שהקדוש ברוך הוא אומר, תלמדו מהם. אם הם היו יודעים שהקדוש ברוך הוא מכתיב עליהם בתורה, כדי שילמדו מהם כיצד לעשות, הם היו עושים את המעשה אחרת, כי בלימוד לדורות יש איזה השלכות אחרות. באים מפרשים ושואלים, מה רוצה רבנו בחיי? מכאן שצריך לעשות את זה בשמחה. מה ראה בשמחה? המדרש רק אומר לך, אילו הם היו יודעים, היו עושים את זה במהלך אחרת, הם לא חשבו שהמעשה שלהם יהיה ראי לדורות. שאלה נוספת, נפלאה, ששואל רבי יונסן אייבשיץ, בחלק א', בדרוש לזין אב, שואל רבי יונסן אייבשיץ שאלה. הגמורה מספרת במסכת תענית, מספרת הגמרא של יהו הנובי הבשכיח בשוק הדלפת. יהו הנביא היה רגיל לבוא לבקר בשוק של לפת אצל רבי ברוק החוזה. רבי ברוק החוזה היה לו דוכן בשוק של לפת, ואליהו הנביא הבשכיח גבי היה בא לבקר אותו בשוק. יום אחד שואל אותו רבי ברוק החוזה, שואל את אליהו הנביא, תגיד לי, תסתכל על השוק, תגיד לי אם יש פה בשוק הזה מישהו שהוא בן עולם הבא. יש כמה חלקים, יש חלק לעולם הבא, בן עולם הבא, מוזמן לעולם הבא. חלק יש לכולם, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, אומרת המשנה בתחילת פרק חלק. תראה לי פה מי הוא בן עולם הבא. בן עולם הבא פירוש הדבר הוא תושב המקום, תושב האזור. תראה לי מי הוא בן עולם הבא. מסתכל אליהו הנביא, בכל השוק אין אפילו אחד לרפואה. בכל השוק אין בן עולם הבא. אומר לו, אין אף אחד. עד אחי ואחי מדבר איתו, אומר לו, או, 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 הנה, הנה, עכשיו בא מישהו. הוא מסתכל עליו ואומר, מה זה? הוא הולך עם נעליים של גויים בלי ציצית. איך יכול להיות בן עולם הבא? רץ אליו רבי ברוק החוזה שאותו, סליחה, מה אתה עושה? הוא אומר לו, אין לי זמן בשבילך, תבוא מחר. זה כבר בן עולם הבא. אין לי זמן בשבילך. רץ מהר, אומר לו, מתי? אומר, מחר בשעה 2 אני שוב עובר פה, אתה יכול לשאול אותי. למחרת הוא מחכה לשעה 2, מגיע 2 אחרי צהריים, או, הוא מגיע, הוא ניגש אליו, אומר, סליחה אדוני, מה אתה עושה? הוא אומר, אני עובד בשבס, שירות בתי הסוהר. אני קוראים לי תת גונדר, שירות בתי הסוהר. יופי. מה אתה עושה בשירות בתי הסוהר? הוא אומר, אני אחראי בשירות בתי הסוהר על הצניעות. אני ממונה על הצניעות. זה בית הסוהר מעורב, גברים, נשים, בלגן, ערבים, יהודים, כולם שם בכלא, שרים ואנשים פשוטים, בית כלא מעורב. אני שומר שלא יהיה בלגן, השרים שיהיו לבד, העולם התחתון שם, העולם העליון שם, אני מסדר את כולם. נשים לבד, גברים לבד, אני אחראי. אז למה אתה נראה כמו גוי? אומר לו, אם אני נראה כמו יהודי, לא יקבלו אותי לעבודה. חוץ מזה הוא אומר לו, אני כל הזמן מסתובב איפה שהשרים והנכבדים נמצאים, ואני שומע באוזן שלי את כל התוכניות שמתכננים נגד היהודים. ואז אני רץ לחכמים, הם מתפללים ומבטלים את הגזרה.
אם הייתי נראה כמו יהודי, הם לא היו מדברים. ככה הם מדברים חופשי. אה, יש לו מושג מי זה בן העולם הבא. או, הוא שומע. הוא חוזר בחזרה לדוכן, פוגש את אליהו הנביא, שואל את אליהו הנביא, מי עוד? הוא אומר לו, הנה, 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 עכשיו נכנסו שתיים, אלה בני עולם הבא. הוא רץ אחריהם, הוא היה בטוח, אלה מהשבק. אם זה מהשבס, אז זה בטח מהשבק. רץ אחריהם, אומר, מי, מה אתם עושים? אנחנו אין שיבדוך ינה, אנחנו אנשים מצחיקים. אנשים מצחיקים. איפה שאנחנו רואים מישהו עם דיכאון, אנחנו מצחיקים אותו, הוא צוחק. רואים אנשים רבים אחד עם השני, אומרים לזה בדיחה, לזה בדיחה, גמרנו, עם חיוך אתה יכול לעשות הכל. כך אומר המגי בדומנה, שאלו אותו פעם, למה כל דבר הוא אומר עם משל? הוא אמר, משל, זה בן אדם, אתה רוצה לדחוף לו ילד, הוא אמר, אתה רוצה להכניס לו תרופה לפה. אתה נעשה את חוב לו תרופה, הוא סוגר את הפה, אין מהכניס. אתה אומר לו, ספיר למטוסים, ואתה אומר לו ככה, אתה מנסה להכניס את זה. לא הולך. הוא מכיר כבר את הסיפור על המטוסים. מה אתה עושה, אומר המגי מדובנה? אתה מספר לו בדיחה. הילד צוחק, כשהוא צוחק, אתה דוחף את התרופה. לכן הוא אמר, כל מה שאני אומר, אני אומר עם משל. מן חיוך אני יכול להכניס הכל. אומרים אותם אנשים לרבי ברוקה חוזה, אין שיבדוך יענן. אנחנו אנשים מצחיקים, רואים אנשים רבים אחד עם השני, אומרים לזה בדיחה, לזה בדיחה, עושים שלום. יופי! יש לו בכל שוק אלפת שלושה אנשים בני עולם הבא. בא יערות דבש ושואל שאלה עצומה, מרב סניגרי אני אומר לכם. שואל היערות דבש שאלה עצומה. איך יכול אליהו הנביא להבטיח על אנשים שהם בני עולם הבא? אתה יכול להבטיח על בן אדם שהוא בן עולם הבא? ומה קורה אם מחר בבוקר הוא מלבין פני חברו ברבים, ומלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. אתה יכול להבטיח על מישהו שהוא בן עולם הבא כשהוא נהיה בר מינן. אם הוא גמר את החיים שלו, באספד, אתה אליהו הנביא, יכול להגיד, או, הניפטר הזה הוא בן עולם הבא. הוא גמר את הקריירה, אתה יכול להגיד בדיוק איפה הוא נמצא. אבל כשהוא חי, איך אתה יכול להעיד על בן אדם שהוא בן עולם הבא? כך שואל רבי יונס נבישית שאלה עצומה. הוא מעצים את השאלה שלו ואומר, אני רוצה להוסיף על דבריו, כתוב בחז"ל שהקדוש ברוך הוא לא שם שמו על אדם כל זמן שהוא חי, רק אדם אחד במהלך כל מאז ראשית הבריאה, אדם אחד שם הקדוש ברוך הוא את שמו עליו בחייו. מי זה? יצחק אבינו. התעבר, ניתן ממנו מאור עיניו, אומר חז"ל, לא היה בו יצר הרע, עליו אפשר לשים את שמו של הקדוש ברוך הוא. כותב המשך חוכמה על הפסוק וגם בך יאמינו לעולם. שואל המשך חוכמה, איך אפשר לומר על בן אדם וגם בך יאמינו לעולם? שואל המשך חוכמה, ומה תעשה אם מוישה רבנו יחליט בוקר אחד לכפור וללכת לעבוד עבוד אזורי? איך הקדוש ברוך הוא יכול להבטיח וגם בך יאמינו לעולם? שואל המשך חוכמה, הרי יש בחירה. אומר המשך חוכמה, מוכרחים לומר שבמעמד הר סיני הקדוש ברוך הוא לקח ממוישה רבנו את היצר הרע. אין למוישה רבנו יצר הרע, היה בענן שישה ימים, כתוב בחז"ל כדי ליראו וניתן ממנו יצר הרע. לכן אומר עליו הקדוש ברוך הוא, וגם בך יאמינו לעולם. יאמינו בך, למה? כי אין לך יותר יצר הרע, אתה לא תסטה מן הדרך. שואל היערות דבש, אז איך עומד אליהו הנביא ואומר על האין שיבדוכי ענן? איך הוא אומר אין שיבדוכי אלה, בני אוי לא מבוא? אולי מחר, הוא אומר, יעשו איזושהי עבירה? והוא שואל בהערת אגב, והרי כולנו יודעים שאין שיבדוכי הם לא מי יודע מה אנשים יראי שמיים. איך אתה יכול להגיד עליהם שהם בני אוי לא מבוא? וכלשונו, בדובר זה מוצוי אפילו בבני אודום שאינם בני תוירו ובעלי שלימוס. ונקלו לקלוט שלימות העולם הבא, והליצנים מושכי קשת וכינור בקיאים בזה עד מאוד. על זה אתה יכול להגיד שהם בני אוי לא מבוא? כך שואל היער ודבש. טוב, כדי להבין את יסודם של דברים, נתחיל בעזרת השם בדברי הרמב״ם. הרמב״ם בפרק ח' הלכה ט"ו מהלכות לולב, כותב הרמב״ם כך: השמחה שישמח האדם בעשיית המצווה ובאהבת הקל, שציווה בהם עבודה גדולה היא, וכל המונע עצמו משמחה זו ראוי להיפרע ממנו.
שנאמר תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב מרוב כל. כותב הרמב״ם, המצווה של שמחה היא מצווה גדולה, ומי שלא עובד בשמחה ראוי להיפרע ממנו, שנאמר תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. שואלים כל המפרשים שאלה עצומה. הרמב״ם זה ספר הלכות. יש הלכה, חייבים לשמוח או לא חייבים לשמוח? תחליט. אם יש מצווה לשמוח, אז מי שלא מקיים את המצווה של שמחה יקבל עונש. אם אין מצווה לסלוח, אז לא מקבלים עונש. מה הרמב״ם כותב? מצוות השמחה מצווה גדולה יד מאוד, ומי שלא שמח ראוי להיפרע ממנו. הרמב״ם מביא המלצה. הרמב״ם זה לא ספר המלצות, הרמב״ם זה ספר הלכה. יש עבירה, תגיד עבירה. אין עבירה, תגיד אין עבירה. מה זה ראוי? כך שואלים המפרשים. שואלים כולם, ומאיפה הרמב״ם לקח את זה? מאיפה הרמב״ם לקח את זה שמי שלא מקיים מצווה של שמחה ראוי להיפרע ממנו? כך שואלים המפרשים. רעיון נפלא מצאתי בשני ספרים. האחד בספר של רבי יצחק קוטנר, הגאון רבי יצחק קוטנר זכר צדיק לברכה, והשני בספר דעת חיים. בשני הספרים מצאתי שני רעיונות נפלאים ביותר שיקדמו אותנו בסייעתא דשמיא להבנה מה זה מצוות השמחה. רבי יצחק קוטנר כותב יסוד, והיסוד שכותב רבי יצחק קוטנר הוא כך: אדם שיש לו עסק רוצה להעריך כמה העסק שלו שווה. יש לו חנות, הוא רוצה לדעת כמה הביזנס שווה. הוא מפרסם הודעה בעיתון למחירה, עסק מסגשג עם לקוחות קבועים כך וכך, פרטים בטלפון זה וזה. באים אנשים, רואים את החנות, עוברים על החשבונות, מסתכלים, אחד אומר 5 מיליון, 6, 7, 8, 10 מיליון, זה המחיר המקסימלי. גמרו להציע, באים כולם, אומרים, נו, אתה מוכן למכור ב10 מיליון? אומר, לא. למה לא? הוא אומר, רק רציתי לבדוק כמה זה שווה. אומר, שיגעת אותנו כדי לבדוק כמה זה שווה? דרך אגב, אסור לעשות את זה. עכשיו, כשנדע להלכה, אסור לעשות את זה, גם אסור לעשות את זה להפך. אסור לקונה, להיכנס לחנות, לשאול על דבר כמה זה עולה, כשהוא לא מתכוון לקנות. צריך לדעת את זה, זה אינו הסטבורים. בעיקר מצוי ליד תחנות. חנויות שנמצאות ליד תחנות הם הסובלים העיקריים מהפרויקט. למה? צריכים להגיע אוטובוס לקריית ספר. 10 דקות, הוא יוצא רק ב-2.5. נו, עכשיו 2:10, יש 20 דקות, 42 מעלות בחוץ. מה יעשו? יש חנות נעליים, עובד המזגן, נכנסים בפנים, אומר, סליחה, יש לך נעליים שטרישטרק, שטרוק עם ריצ'רץ' ארוך? הוא לוקח את הסולם, עולה לבוידה, מוריד נעל, אתה בודק, עד שהוא עולה, עד שהוא יורד, אתה עומד מול המזגן, מתייבש, הוא ירד עם זה, אתה שם, אומר, לא, לוחץ, יש לך 44? לא, זה רחב מדי, מנסה ספידה, עבר 20 דקות, אומר, לא, אני אבוא מחר. הגיע אוטובוס, נסע, ברוך השם, הוא מטפס להחזיר את ה... אסור לעשות את זה. צריך לדעת, אתה רוצה להיכנס את המזגן, תגיד, סליחה אדוני, אין לי אוויר, אני יכול לשאוף אוויר במחיצת נעליך? בבקשה. למה לספס לו לעלות לסולם? רק שם בשובחות האלה. שחרו סולמות בשביל להוריד אחר כך את היצים למערכה. טוב, אומר המשה, אומר הרבי יצחק קוטנר, בן אדם רוצה להעריך כמה שווה הביזנס. מה הוא עושה? מפרסם הודעה. במודעה הזאת הוא אומר, בבקשה, תנו לי הצעת מחיר, אומרים לו 10 מיליון. עכשיו, מוכר, לא מוכר. מה הוא הרוויח בזה? הוא הרוויח בזה שהוא יודע כמה שווה העסק שלו. אומר רבי יצחק קוטנר, אומר את המשנה בסוף פרק ה' באבות, לפום צערא אגרא. מה פירוש הדבר לפום צערא אגרא? מה זה? כמובן שבן אדם שעובד קשה על מצווה מקבל שכר. אם יש בן אדם שעושה סוכה ב5 דקות, יש לו פרגולה ועל הפרגולה יש לו שוחך, הוא בסך הכל נותן לחיצה בשלט, והשוחח מסתובב לבד. יש לו אחרי זה שם כאלה מין מחצלאות, הוא רק מזיז את היד, והופ, יש לו סוכה. לקח לו בדיוק מוצאי יום כיפור, הוא עושה מה שכתוב במשנה ברורה, וצריך להתחיל בסוכה, הוא מתחיל וגומר כאחס. רק פתח את הזה, יש לו סוכה, אפשר כבר לשבת בסוכה. הוא מוכן. יש לו שכן, תפרה נבך. עד שהוא עושה סוכה על הגג, יש לו קרשים ופלאפונים,
ויש לו מספרים על הדיקטים, זה 3 נכנס עם 2 ו-2 נכנס עם 3, אינר קלפט, הוא דופק עד 2:30 בלילה, הוא דופק והוא דופק. הוא כבר קם לשחיס, הוא עוד דופק. דופק, יופי. הוא עבד 5 שעות על הסוכה, זה עבד 5 דקות. באים חז"ל ואומרים, לפום צער האגרה. לפי מה שהוא יסתער בעשיית המצווה, כך הוא יקבל את השכר. זה עשה 5 דקות, וזה עשה. תגיד לי, למה זה ככה? למה זה ככה? איזה מין סיבה זאת שיהיה לפונקציה רגרה, שואל רבי יצחק קוטנר. יש לך נגר שבנה ארון, אמרת לו כמה עולה ארון, אומר 4,000 שקל. חתמת חוזה 4,000 שקל. הוא מביא את הארון, אומר סליחה, אני רוצה 4.5. אומר לו, למה 4.5? אומר, כשדפקתי את המסמרים, נדפקו לי האצבעות. עסק שלי? מה, תיקח ערבי שהוא ידפוק את האצבעות. למה אני צריך לשלם לך על דפיקת האצבעות? איפה שמעת דבר כזה? שואל רבי יצחק קוטנר, מה מזמין חליפה? הוא אומר, כמה עולה חליפה? 1,000 שקל. הוא בא לקחת, אומר, 1,050. אומר, למה? כשתפרתי, נתקרתי. אומר, מה זה? איזה מין דבר זה? ממתי אתה משלם תעריף לפי הסקירות והמכות שבן אדם מקבל? איזה מין דבר זה? יש מצווה לעשות סוכה. תעשה סוכה, אתה רוצה, תעשה לך פרגולה, אתה רוצה, תדפוק מסמרים. אני לא מעניין אותי איך אתה עושה את הסוכה. השכר הוא לפי מה שעשית, את המצווה. איפה מצאת המושג הזה שמשלמים לפום צער האגרה? כך שואל רבי יצחק קוטנר. אומר רבי יצחק קוטנר יסוד נפלא. חוץ מזה שבן אדם שעבד 5 שעות על הסוכה מקבל על 5 שעות עבודה שהוא עבד על הסוכה, הקדוש ברוך הוא יש לו פרמטר לבדיקה כמה אתה מחבב מצוות. לפומצא רגרא זה לא רק השכר על קיומה של מצווה. לפומצא רגרא זה גם מודל, זה גם פרמטר של הקדוש ברוך הוא לדעת כמה אתה אוהב מצוות. איך אני אדע כמה אתה אוהב מצוות? כמה שאתה מוכן להתאמץ כדי לעשות אותה, זה ההוכחה שאתה אוהב את המצוות. אם אתה מקיים מצווה, שהמצווה היא, למשל, חזרת מהעבודה, אתה ברוך השם התקלחת אחרי יום עבודה, אתה יורד למנחה, אין מניין. בדיוק יש שם 5 אנשים, לא הגיעו. הבית כנסת הקרוב למנחה, אתה צריך ללכת עכשיו 30 דקות. 30 דקות מרחק. ועכשיו ללכת יש לו זמן, הוא יגיע לפני השקיעה. מה, אומר, עכשיו אני אלך 30 דקות? 30 דקות בבני ברק? אני חוזר כולי מים, לא התקלחתי, אני חוזר עטוף כמו שהייתי קודם. מה אני אעשה? אומר, יש לי בבית תמונה של הכותל מערבי, יש שם בדיוק 9 אנשים. אני אשלים להם עניין. גם בכותל וגם... ברוך השם, יש לו פתרון. נו! אומר הקדוש ברוך הוא, זה נקודת המבחן. הולך הבן אדם, הולך 30 דקות עד לבית כנסת, מתפלל, חוזר כולו מים. מתפלל מהירים, הולך הביתה. אומר רבי יצחק קוטנר, עכשיו יש לו פרמטר חדש לקדוש ברוך הוא למדוד איפה הבן אדם נמצא במצוות. אם אתה מתאמץ בקיום המצוות, לא שאתה מקבל לפונקציה רגרה, כי הלכת 30 דקות לבית הכנסת ונרטפת, אתה מקבל על 30 דקות שכר. אבל זה לא רק זה. מעכשיו, גם אם תתפלל ליד הבית, יגלוי מילסה דמפריה, שאתה מוכן ללכת למנחה 30 דקות ולהירטב. אז גם כשאתה מתפלל ליד הבית, אתה מקבל שכר כאילו הלכת 40 דקות. זה מהות חדשה בהבנת השכר. לא רק שאתה מקבל באותו פעם שהלכת, זה ודאי. יש כאן דבר חדש. כל המנחה שעשית ליד הבית מקבלים שכר חדש. כי עכשיו התגלה שאתה מוכן להצטער בשביל לקיים את המצוות. אומר רבי יצחק קוטנר, כמו שמצאת לפומצא רגרא, מצאת אותו דבר במידת השמחה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה לבחון, שאתה עושה מצוות, אתה עושה אותן בשמחה או שאתה עושה אותן בכפייה? יש בן אדם עושה מצווה, אבל עושה אותה בכפייה. כפייה. הוא בא לבית הכנסת כי הוא צריך לבוא, הילדים לא נעים מהילדים, אז הוא בא להתפלל. הוא עושה פעולות מסוימות כי כך צריך. אבל אתה לא תראה עליו את הקורת רוח, ברוך השם זכיתי לקיים מצווה. אומר רבי יצחק קוטנר, אין מצווה לשמוח בעשיית המצוות. בסוכות יש מצווה ושמחת בחגיך. אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה לבדוק כמה אתה נהנה מקיום המצוות שלי. כמה טוב לך שאתה עובד אותי. אם אתה שמח בעשיית המצוות, אתה מוכיח שאתה אוהב אותי.
אתה מוכיח שאתה רוצה אותי, אתה מוכיח שאתה נהנה בחברתי. זה פרמטר לבדוק כמה האדם אוהב אותי. מה הרווחנו מזה? רבותיי, יש כאן מרגלית ששווה מיליארדים. בא הספר דעת חיים ואומר רעיון נפלא. בעזרת השם, אנחנו נאמר את הפיוט, היום הרת עולם, היום יעמיד במשפט כל יצורי עולמים, אם כבנים, אם כעבדים. אם כבנים, רחמנו כרחם אב על בנים, ואם כעבדים, איננו לך תלויות עד שתחננו ותוציא כאור משפטנו. איזה מין דבר זה? מה זה אם כבנים, אם כעבדים? מוכרח מהפיוט הזה שישנם בשמיים שני מהלכים של דין. יש מהלך של דין בראש השנה שנקרא מהלך של בונים. יש מהלך נוסף שנקרא מהלך של עבודים. אלה שני מהלכים שונים בהנוגה סדין של ראש השונה. מה ההבדל ביניהם? אומרת הגמרא במסכת בבא בסרא דף יוד. שואלתו נוסרופוס הרשע את רבי עקיבא, אם אלוקיכם אוהב עניים, למה אינו מפרנסם? אם הקדוש ברוך הוא אוהב עניים, שייתן להם פרנסה. אומר לו, היא כדי לזכות אותנו, להציל אותנו מדינה של גיהנום. אומר לו תונוסרופוס, להציל אתכם מדינה של גיהנום, זה יכניס אתכם לגיהנום. למה? משל למלך שאמר להכניס את עבדו לכלא, ושלא להאכילו ושלא להשקותו. הוא בא אחד להאכילו וישקעו, כלום לא יעניש אותו? ואתם קרואים עבדים? שנאמר, כלי בני ישראל עבודים. אומר לו, רעקי בטעות בידך. משל למלך שכעס על בנו, וחבש את הבן שלו בבית אסורים, ואמר שלא להאכילו ושלא להשקותו. הוא בא אדם וחילהו וישקעו, כלום לא נותן לו מתנה, ואנחנו קרואים בנים, שנאמר, בנים, אתם לשם אלוקיכם. מסכם את הגמרא ואומרת, כשעושים רצונו של מקום, קרואים בנים, וכשאין עושים רצונו של מקום, קרואים עבדים. כך אומרת הגמרא. מה ההבדל בין בן לאבא? מה ההבדל בין אדון לעבד? רבותיי, גמרא במסכת תענית, עומד חוני המעגל, באים אליו חכמי ישראל, אם תעשה טובה, תתפלל לגשם. עומד חוני אג עוגה, ואומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו שלם, אני לא זז מפה שאתה מוריד גשם. התחלו לרדת בטפטוף, אמר ריבונו של עולם, ביקשתי גשם, לא טפטוף. יורדים גשמים של זהב, אמר ריבונו של עולם, ביקשתי גשמים, לא זהב. יורדים גשמים בדיוק, בטפטוף מהיר. אומר לו חוני בן, אומר לו שמעון בן שטח, תאמין לי, אלמלא חוני אתה, גוזרני עליך נידוי. מה זה הדיבורים האלה? תעשה לאט, תעשה מהר, מה? עם מי אתה מדבר? עם הבורא יתברך אתה נותן הוראות? אבל מה אעשה, הוא אומר לו, שאתה קרוב אצל הקדוש ברוך הוא כבן לאוביו, שעושה לו כל רצונו. יש הנהגה של בן עם אבא. מה ההבדל לבן עם אבא? האבא אומר לבן, מוישלה, תעשה טובה, תעשה לי כוס תה. מוישלה לוקח את הכוס תה, עושה לאבא שלו כוס תה. אבל הוא מוסיף לכוס תה שני עוגיות. אבא לא אמר עוגיות, אבא אמר תה. אבל אבא כשהוא אומר תה, הוא מתכוון עם עוגיות. למה? כי הבן, יש לו רגישות לאהבה של אבא. שהוא מביא לו משהו, מביא לו את זה בטוב טעם, בהגשה טובה. עבד, אני לא יודע אם היום זה ככה, בכל אופן בעבר זה היה ככה. עבד, כאשר העבד אומר לו האדון שלו, תביא כוס תה, הוא מביא כוס תה. כלום אין יותר. מה שאמר לו, סוכה, סוכה, סוכרזית, סוכרזית, לימון, לימון, מה שהוא אומר לו, הוא לא מוסיף כלום. מה שהאדון אמר, ככה אני עושה. מה ההבדל בין אבא לבן? מה ההבדל בין אדון לעבד? בן חושב איך להיטיב עם האבא. העבד חושב מה בדיוק לעשות ולא יותר. מה שאני מצווה אני עושה, כלום לא יותר. בא הקדוש ברוך הוא באנוגס מידו כנגד מידו, ואומר לנו ככה, רבותיי, יש בשמיים הנהגה של בן, יש הנהגה בשמיים של עבד. יש בן אדם שעושה בדיוק מה שאומרים לו, לא מוסיף כלום, שום דבר. זה הנהגה של עבד. יש בן אדם שמחפש להיטיב לקדוש ברוך הוא, כל הזמן לתת עוד,
אני אוהב אותך, אבא שלי. אני רוצה להטיף עוד, כי אני אוהב אותך. לזה יש בשמיים הנהגה של בן. אם כבונים רחמנו, אם אתה מרחם עליי, אומר האבא, אתה אוהב אותי, אני אוהב אותך. אבל אם אתה עושה בדיוק מה שאני אומר לך, אתה עבד. עבד יש לו הנהגה, עינינו לך תלויות. מחכה לישועה. למה מחכה לישועה? כי גם האבא מחכה ממך תמיד לישועה. אתה עושה בדיוק מה שאני מצווה, כלום לא יותר. אם ככה, נוכל עכשיו בסייעתא דשמיא להבין מה מונח כאן בדברי רבותינו. כותב הרמב״ם, אומר הרמב״ם, להיות בשמחה זה מצווה ודבר גדול מאוד. מי שלא עושה בשמחה ראוי להיפרע ממנו. אין מצווה לעשות בשמחה. השמחה מהווה פרמטר מודד כמה אתה אוהב אותי. זה המצווה. אומר הרמב״ם, אם יש לך 98 קללות בתורה, תגיד לי, על מה? 98 קללות, מה עשינו? אומר לך הרמב״ם, אני אגיד לך מה עשית. תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה. ואז מה? קיבלת מהשמיים דין כעבד, בדיוק מה שמגיע לך. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה יודע איך תחסוך מעצמך 98 קללות? אם תעבוד אותי בשמחו, אם תעבוד אותי בשמחו, תקבל הנהגה של רחמנו כרחם אב על בונים. תקבל הנהגה חדשה של אבא שמרחם על הילדים. אז אין 98 קללות. לא בגלל שלא מגיע. מגיע, אבל האבא מרחם על הילדים. זה רחמנו כרחם אב על בונים. זה הנהגה חדשה. הולך עזרא הסופר, מוציא ספר תורה בראש השנה, אנשים קוראים בתורה, כולם רועדים מפחד. אומרים לו, לא הולכים לאכול יותר, לא יושבים יותר, בוכים. אומר להם עזרא, תפסיקו לבכות. לכו יאכלו משמנים, אל תעצבו. לכו יאכלו משמנים, לא צומות, שתו ממתקים. אל תעצבו, כי חדוות השם ימעוזכם. אתם רוצים להינצל מ-98 קללות? תבטחו בחדוות השם, תעשו מצוות בשמחה. מצוות בשמחה יצילו אתכם מהצדיקי קללות. אל תפחדו מהקללות. הקללות זה רק למי שהוא עבד. מי שהוא בן מקבל הנהגה אחרת לגמרי. מי שהוא בן מקבל הנהגה של רחמנו כרחם אב על בנים. מה המודד לזה? ישנם כמה פרמטרים למדוד את זה. ישנה גמרא במסכת נדרים בדף פ"א, שואלת הגמרא, על מה אבדה הארץ? דבר זה נשאל לחכמים ולנביאים ולא פרשוע. אף אחד לא ידע על מה אבדה הארץ, עד שפרשה הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. מה הוא אמר? אומר הקדוש ברוך הוא, על אוי זבו מסטוי רוסי, עזבו את התורה שלי. נשאלת השאלה, מה זאת אומרת עזבו את התורה? אם אתה אומר סגרו את הישיבות, אין בישיבות לומדים, אז למה החכמים לא ידעו? דבר זה נשאל החכמים, לא ידעו. מהקדוש ברוך הוא, עזבו את התורה. עזבו את התורה, אז הישיבות סגורות. אם הישיבות סגורות, החכמים יודעים. מה קרה שהם לא יודעים? אומר לך הר"ן במקום בשם רבנו יוינה, הגמרות היו פתוחות, היכלי התורה היו פתוחים, הכל היה פתוח. על אוי זבו מסטוי רוסי שלא ברכו בתוירו תחילו. התורה לא הייתה חשובה ביניהם. למדו תורה, אבל למדו אותה בכפייה, לא מתוך שמחה. הקדוש ברוך הוא שנכנס ללבבות, אדם יראה לעיניים, השם יראה ללבב. הקדוש ברוך הוא גילה. שואל רב ארן קוטלר, אומר, אני לא מבין. מה זה על מה עבדה הארץ? הגמרא ביומה אומרת. על מה עבדה הארץ? בית ראשון חרב, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. אז מה אתה שואל אותי על מה עבדה הארץ? היא עבדה, כי היה שפיכות דמים, היה עבוד לזורה. אומר רב ארן קוטלר, נכון. אבל בוא אני אביא לך גמרא. אומרת הגמרא במסכת ברכות, אומר רב יויסי בר חנינה, כל המבזה את הבגדים, סופו שאינו נהנה מהם. אדם שמבזה בגד, סופו שלא יהנה. אותו דבר אדם שמבזה אוכל.
סופו שלא ייהנה מהם. למה? שנאמר, והמלך דוד זקן בא בימים, ויחסו בבגדים ולא יחם לו. למה לא היה לו חם? בגלל שדוד המלך רצה להוכיח לשאול שהוא יכול להרוג אותו, ולא הרג אותו, אז מה הוא עשה? הוריד לו את הכנף של הבגד. מרחוק הוא אמר לו, תסתכל, אין לך כנף. התחלתי להרוג אותך, לא עשיתי את זה. זלזלת בבגד, לכן קר לך. ויחסו בבגדים ולא יחם לו. דוד המלך לפום דרגי דילי, רק דוד המלך יכול להיות. רבותיי, שואל רב ארן קוטלר, מה זאת אומרת על מה עבדה הארץ? הרי יש אבוי דזור רגיל הרי שפיכוס דומים. אומר רב ארן קוטלר, לחזל היה שאלה, הרי היכלי התורה היו פתוחים, והגמורה בסויטה אומרת שטוירו מגנה ומצלה, התורה מגינה ומצילה, איך יכול להיות שהמאור שבתורה לא יחזיר את עם ישראל למוטב? אומרת הגמרא, אני אגיד לך למה זה לא עזר. משום שלא ברחו בתורה תחילה, זלזלו בתורה. אם זלזלו בתורה, התורה לא הגנה. זלזלת בבגד, הבגד לא חימם אותך. שאדם יודע להעריך מצוות, יודע לייקר מצוות, המצוות מגינות עליו. זה הפרמטר, זה המודד שהקדוש ברוך הוא אמר. אם ככה נוכל בעזרת השם להבין מה זה ראש השונה. אומר לנו רבנו בחיי, מביא מדרש במגיל עשרות. אומר רבנו בחיי, אתה יודע על מצווה משלמים בנפרד. מאיפה הוא מביא ראיה? אילו ידע ראובן, היה לוקח אותו על הכתפיים. אילו ידע אהרון, בתופים ובמחולות. אילו ידע בועז, עגלים פתומות היה נותן. אומר רבנו בחיי, מכאן ראיה שמשלמים על שמחה באופן נפרד. מה ראיה? כותב שם אחד המפרשים, רעיון נפלא. העיקר במדרש הזה הולך דווקא לאהרון הכהן. אהרון הכהן היה מנהיג של ישראל במצרים. הוא מנהיג של ישראל במצרים, נגלה אליו הקדוש ברוך הוא, אומר, אחיך בא, אחיך הקטן מגיע, הוא מקבל את ההנהגה. איזה מעשה אצילי זה, שהאדם שהנהיג את ישראל כל כך הרבה שנים, נותן עכשיו את ההנהגה לאח שלו. התורה לא מציינת את מה שהוא נתן לאח שלו את ההנהגה. התורה מציינת דבר אחר לגמרי. וראה ושמח בליבו. אומר רבנו בחיי, למה התורה מציינת ושמח בליבו? אף אחד לא ראה את זה בכלל. זה הרי שמחה פנימית. אם אתה רואה שהקדוש ברוך הוא מציין ורוחו ושמח בליבו, אף אחד לא רואה את השמחה הזאת, כי הקדוש ברוך הוא מייקר לא רק את המייסה, הוא רואה את המייסה של השמחו של אהרן הכהן. על זה הדגש שמונח כאן במדרש הזה. אומר לנו הירו יסבש, פשוט מאוד. רבי ברוקה לא שאל שאלה את אליהו נביא, מי יש לו עולם הבא. הוא ידע שאליהו נביא לא יכול להתחייב לו שהוא בן עולם הבא. הוא שאל אותו, איזה הוא בן העולם הבא? איך זוכים להנוגש של בן בעולם הבא? אומר לו, אין שיבדוכי, בשמחו שתשמח בעשיית המצוות, תקבל את ההנהגה של בן לעולם הבא. יש הנוגש של רחמנו כרחם אבל בנים. איך תזכה? אם תהיה בשמחו, תדע לשמוח ולשמח אחרים. אין זה מפריע להיות בשמחו עם אירו. יראה שמפריעה לשמחה היא לא יראה. יראה צריכה לבוא ביחד עם שמחה, כי מי שירא מהקדוש ברוך הוא שמח לעשות את המצוות שלו, הוא נהנה מזה. אם ככה בעזרת השם נוכל להבין את היסוד הנפלא. אנחנו נמצאים בראש השונה. ראש השונה ממליכים את הקדוש ברוך הוא למלך. המלכה של הקדוש ברוך הוא למלך זה העבודה של ראש השונה. שאנחנו נראה לקדוש ברוך הוא בתקופה הזאת שנותרה לנו עד ראש השונה, בסך הכל 15 יום עד ראש השונה, קצת יותר 16 יום עד ראש השונה. תראה לקדוש ברוך הוא, לכן ציווה עזרא הסופר להוציא ספר ולקרוא כללות, להראות לקדוש ברוך הוא שאנחנו שמחים בעשיית המצוות שלו, לשמוח, להוסיף מצוות, לא נעשות להיפטר מהמצוות.
אם תוכיח לקדוש ברוך הוא שאתה שמח במצוות, אתה מקבל בראש השונה הנוגש של בן, לא הנוגש של עבד. אומר עזרא הסופר, תוציאו ספר תורה, תקראו כללות, לא בגלל הכללות. הכללות זה דבר אחד להכניס אותך לפחד, אבל לא זה. כדי לזכות להנוגש של רחמנו, כרחם אב על בונים. אם נעשה את המצוות בזמן הקצר עד יום הדין, יראתי מתוך שמחתי ושמחתי מתוך יראתי, לפחד מיום הדין ולשמוח בעשיית המצוות. נקבל הנוגש של בונים אתם להשם אלוהיכם, ונזכה כולנו בעזר השם להיכתב ולהיחתם בספרום של צדיק עם גמור עם אומן ואומן.